לא ימינה, לא שמאלה, לא קדימה, לא אחורה. הכלי הזה מיובא. מאיפה? רוסיה. אוקיי? על ידי ויטלי, הוא היבואן הבלעדי. עכשיו נדגים לכם איך עובדים עם הכלי. כשרוצים להיכנס למים, הכלי הזה נמצא בעומק עמידה. זאת אומרת שהמים מגיעים עד לקסדה, הקסדה כולה בחלל של אוויר. עכשיו נדגים לך פיזית איך נכנסים פנימה. הבחור שנמצא איתנו מדגים, אנחנו עומדים מאחורי הכלי, לוקחים נשימה עמוקה ומכניסים את הראש פנימה בעצירת נשימה. מיד כשהראש נכנס פנימה אפשר לנשום רגיל. מתיישבים על הכיסא כמה שיותר קדימה, הרגליים על המדרסים, ידיים באחיזה על ההגה, הגה שמאלה נוטה שמאלה, ימינה נוטה ימינה, אמצע מפליג קדימה.